שלום לכולם, כאן עמיחי קליש-ים, אנחנו שוב בשרשרת 555. היום מתארחת איתי רוזי אור השמש. רוזי היא מתקשרת עם חיות, רוחות החיות, הטוטמים של החיות, ואומנית גם, יוצרת, פסלת. שלום. וברכה. בואי תספרי לנו קצת מה זה רוחות החיות, מה זה הטוטמים של החיות. אה, טוטם של חיה זה בעצם התגלמות של אנרגיה ארכיטיפית, היא מדריכה נשמתית מעולם החי. אנחנו מכירים את זה מתרבויות עתיקות, שמאניות ותרבויות אינדיאניות וגם בתרבות המצרית. אה, חיות שנחשבו לשליחים בין העולמות. החיות נחשבו לשליחים בין העולמות. ובעיקרון הטוטם זה לא משהו שהוא בחוץ, זה משהו שהוא פנימי, שהוא בפנים לנו, שהטוטם הוא מראה לנו, הוא כאילו מראה למה שפועל בנו. זה משקף לנו את מה שאנחנו חושבים, לפעמים פוחדים, לפעמים רוצים לעשות ולא ככה. זה הטוב. אולי, אפשר להגיד אולי, אני שואל אותך, אם במסורת היהודית וגם הנוצרית יש הרבה דיבור על מלאכים שהם שליחים של הבורא, אז פה בשמניזם החיות הם השליחים של הבורא? כן, כן. אוקיי. הם מדברים, למשל בתרבות המצרית, רואים הרבה פעמים חתול שחור ליד הקבר שעומד כזה מאוד גאה, וזה מייצג את האנרגיה הנשית. למשל, אנרגיה של אינטואיציה, של שמירה. והשתמשו בזה בתור אפילו כתב, לפעמים לא היו צריכים להרחיב יותר מדי או להגיד, פשוט היו שמים תמונה, או זה לא היה תמונה, זה היה יותר חריטה או כתב מסוים, ובעצם לא היה צריך לדבר, כי כבר החיה דיברה, הטוטם של החיה דיבר. זה ה... אוקיי. אז בואי, אני רציתי לשאול אם יש הבדל בין, נגיד שאנחנו מגדלים איזה חיית בית בבית, ואנחנו מכירים את האופי שלה, מה ההבדל בין הנשמה הפרטית שלה או הנפש הפרטית שלה לבין הטוטם? יש הבדל ביניהם? כי כן, יש הבדל. לכלב למשל, שלנו יכול להיות אופי מסוים, מה זה רוח הכלב, כאילו בהקשר של... בהקשר הזה, אוקיי. כלב הוא בעצם, הכלב, לא הטוטם כלב, הכלב עצמו הוא יצור חי, הוא חומר, הוא כאילו אתה רואה אותו, אתה מריח אותו, אתה שומר, הוא נאמן, הוא שומר, הוא רץ, אנחנו חווים אותו מזווית אחרת, בפיזי. וגם כלב הוא משתנה מאחד לשני. יש כל מיני סוגים כלבים עם כל מיני אופי, סוגים של אופי כמו בני אדם. אחד אוהב לרוץ, אחד הוא יותר שקט, אחד הוא יותר מופנם, אחד הוא יותר תקיף. כל אחד זה אנחנו יכולים לראות ולהרגיש את זה ממש בפיזי. הטוטם הכלב זה מין רוח ארכיטיפית, זה רוח נשמתית, זה קיים כמו, זה שיקוף פנימי, כמו שאמרתי בהתחלה, זה משקף את הפנימיות, זה מלמד אותנו על גבולות, על שמירה, על אהבה, כאילו כלב, זה הטוטם של הכלב, זה מה שהוא מלמד בתור טוטם. על אהבה ללא תנאי, כמו שאנחנו יודעים שכלבים באמת נותנים, אבל ברגע שזה טוטם אנחנו לא מרגישים אותו בפיזי, יש לנו מין ארכיטיפ כזה של מה זה כלב, הוא לא משתנה,
זה לא דבר משתנה, הוא כאילו הרוח שלו היא קבועה, הרוח טלית, אה, אפשר, או, היא לא אישית, היא אוניברסלית. כן, כן, זה לא אישי, זה יותר משהו, כן, שאנחנו, הכי. אה, אוקיי, בואי תספרי לנו איך את מתחברת לטוטם, באיזה אמצעים, איזה דרך, מהי הדרך שלך? אני יודע שיש קלפים, נגיד, של חיות, אז איך את עושה את זה? אמ, ככה, דבר ראשון אני עושה סדנאות על טוטמים שבהם בעצם כל אחד יכול לגלות את הטוטם שלו ואת ההדרכה שלו דרך הקלפים. בסדנאות יש קלפים. ודבר שני, על ידי תקשור. על ידי תקשור אנחנו מגלים את החיה שרוצה לרדת לאותו בן אדם ולראות מה מהתכונות שלה מאפיין אותו, לאן זה לוקח אותו. אה, לדוגמה, אה, כלב יכול להגיד לך כזה בטוטם כלב הוא יכול להגיד לך למשל אם שכחת את עצמך, אם אתה נאמן לעצמך, לא רק נאמן לסביבה. איפה חצית הגבולות שלך או לא חצית? אה, אם אתה שומר על מישהו או אתה ננטש. זה כלב, אם אנחנו מוצאים. עכשיו, לכל חיה, כל חיה, אה, יש סימנים שלה, אופי שלה. אה, למשל חתול, אני חוזרת לחתול כי זה החיות הדומסטיקות שאני מטפלת בהן. אה, אה, זה מאוד נפוץ, כאילו הכלב, חתול, תוכי, זה דברים שאנחנו רגילים, אבל למשל אם בא חיה כמו נץ שפתאום מגלה לנו, אז המשמעות של נץ, שא' הוא רואה הכל, נץ מגבוה הוא רואה הכל, יש לו שליטה, יש לו יש לו סוג של שליטה והוא מלמעלה, הזווית ראייה שהוא נמצא בה. אז לפעמים אומרים לך תצא בעצם, תלך אחורה, תסתכל מגבוה או תשנה את זווית הראייה שלך. אה, הוא, מה אוקיי. עוד? חתול אני הבנתי, למשל תנים גם זה המצרי, הוא מלווה נשמות, הוא יודע, רגע, רציתי כן, להגיד הטען הוא, יש את הטען שזה הסט, שהוא האיש הרע בסיפור. איך איפה? הסיפור של אוזיריס ואייזיס, ולאייזיס יש נט, נץ, אה, וכלב זה, איך קוראים לו? זה אנוביס, שהוא הבן של אוזיריס, בעלה של אייזיס, יש סט רס"ר. אז אם אנחנו מדברים על ובאז זה הבן של האורוס. נכון. ויש יש גם גם את את רעש, התנון, תנין כן. למשל, שכשאנחנו רואים, זה כאילו מסמן על כוח פראי, אבל הוא גם מסמן לנו מים, שזה לידה, מים רגש, לידה מחדש כמובן, כאילו סוג של הקרב למשל זה הגנה. היא קשורה למאגיה גם, למאגיה נשית, אבל היא קשורה למאגיה. וככה כל חיה יש לה את רציתי רק עוד פעם להמשיך את ההתייחסות הזאת לקשר הזה בין החיות, עוצמה והאלים. מה אנחנו יכולים בעצם להבין? שאולי האלים האלה היו סוג של שמאנים שעבדו עם חיות עוצמה? יכול להיות. האלים האלה, אה, אה, הם ייחסו לעצמם בעצם
תכונות של אותה חיה שהגיעה להם, או שהם, החיה שהגיעה להם זה יכול להיות חיה שהגיעה להם בחלום, שהוא החליט לאמץ אותה, או חיה שהוא נתקל ביום יום, ואז הוא החליט שזה החיה שמאפיינת את זה. יש כפרים שלמים אינדיאנים שבעצם יש חיית טוטם שמסמלת את הכפר שלהם, כי הם אימצו את התכונות אופי שחיות שגרו באזור שלהם. דרך אגב, יש עוד דבר, שאני חוויתי מקרוב, אני הייתי בטיול באמזונס, נכנסנו לכפר, אני לא אספר את כל הסיפור, אבל נכנסנו לכפר של קניבלים, והם חגגו איזה מישהו שנפטר, אחד הצ'יפים שם שנפטר, והם שמו את הגופה למשל 4 ימים, שמו מתחת לגופה כוסות, וכדי שהנוזל שנשפך אחר כך הילדים של אותו אדם יוכלו לשתות כדי לייחס לעצמם, זה נשמע נורא, אבל הם אז זה, אתה מבין את לא כאילו לעניין ככה החיות. עצמם תכונות אופי, אז זה עוד צורת הסתכלות של ככה. כן. רציתי לדבר איתך על הרעיון של 7 הכיוונים, שיש חיות שמסמלות את הקשר שלנו למעלה, למטה, למרכז, ל4 הכיוונים. זה איזשהו רעיון שיש כל מיני מסורות שמאניות שהן מדברות על זה. איך זה מתחבר לך לחיות? ככה, יש לנו עם החיות השמאניות, יש לנו את הקטע של, הן מחולקות בעצם ל4. הן מחולקות ככה. יש, תכף אני אגיע לזה גם כן, יש את הטוטם הראשי, שהוא המלווה העיקרי של הנשמה, אוקיי? הוא מלווה אותנו כשאנחנו עושים פריסה כזאת, אז זה. יש אחר כך טוטם שהוא תקופתי, שהוא בא לעזור לנו בדבר מסוים, בבעיה מסוימת שיש לנו, ואז אנחנו יכולים להשתמש באותן תכונות של, לאמץ אותן תכונות כמו שאותם אינדיאנים עשו, לא לעשות את זה פיזית, אבל כן, לעשות את זה ככה. עכשיו, יש את טוטם שהוא צל, הצל אומר שהוא חושף את הפחדים שלנו. הוא חושף פחדים, הוא חושף פצעים ישנים אם יש לנו, שכנראה נצטרך לטפל בהם בשלב זה או אחר. ויש גם טוטם שהוא נסתר. מה זה טוטם נסתר? טוטם נסתר זה עוד משהו שרוצה להראות בעצם את איכות הנשמה שלנו. זאת אומרת, יש אדם, שלא תמיד אנחנו יודעים על עצמנו הכל, לפעמים אנחנו מפתיעים את עצמנו שאנחנו יודעים עוד משהו, ואנחנו מסוגלים לעוד משהו. ואותו, הטוטם הנסתר יכול להראות לנו איכות של הנשמה שבאה להתגלות. שאנחנו יכולים לעזור לאותו אדם להתפתח בעצם, לכיוון שהנשמה שלו רוצה. כן. עכשיו, ומעבר לזה יש את הטוטמים שהם הם מתחלקים ל4 יסודות, שהם מים, אוויר, אדמה ואש, שאנחנו רואים, כולם מכירים את זה, בים, יבשה והחיות שזה, אבל למשל יש חיות טוטם שהן לא שייכות למשהו שאנחנו כאילו מכירים, אלא שייכים יותר לדברים שלא חווינו אולי בעולם הזה, או מסיפורים קודמים, או בתרבות היוונית, כל מיני, כמו למשל, איך? כמו דרקונים נגיד? נכון, יש לנו את הדרקונים, שהוא שומר לנו על אש החיים,
הוא שומר על אש החיים, יש לו כאילו אש לבנה, והוא שומר על אש החיים. ויש לנו את הטוטם של הקנטאור, למשל, שהוא חצי אדם וחצי חצי חיה. החצי העליון הוא אדם, והחצי התחתון הוא חיה של כמו סוס, ואז הוא מחבר לנו את העניין הזה של שמיים וקרקוע, את הרוחניות ואת הארץ שהיא קרקוע. הוא ממש עושה את החיבור הזה. לפעמים זה צורך, לפעמים האדם הוא יוצא בקלף הראשי שהוא אולי מקורקע, שהוא בסדר, הוא מאוזן, או שלפעמים זה אותו דבר יכול להראות לנו על חוסר איזון, תלוי איפה הוא מגיע, אבל זה עוד נדבך. אוקיי. יש עוד משהו שאת רוצה להוסיף לנו על העבודה שלך עם חיות הטוטם? עוד משהו על חיות הטוטם, עכשיו אני עושה קלפים של חיות הטוטם, שבעצם עם הקלפים האלה אני הולכת לטפל בנשים שעברו מערכת יחסים נרקסיסטית. זה יכול לבוא בכל האופנים, עם אדם שהוא הבוס והבעל והאח, זה יכול כאילו בכל מקום בחיים שאנחנו יכולים להתקל, ומי אין חכם כבעל ניסיון אומרים, אז אני יכולה לעזור להם בקטע הזה מאוד, ולכן אני עושה את הסדנה הזו כי זה נושא קרוב אליי. מה עוד? הטיפול בחיות שאני עושה בעצם בצורה וירטואלית, שזה עדיין לא כל כך, כאילו אנשים עוד לא מקבלים את זה. טיפול רוחני, נגיד שיש לבעיה לחיה מסוימת, בעיית התנהגות, ואת כן, עוזרת כאילו להבין את החיה. כן, יש לך איזה יש. סיפור כזה על משהו כזה שחווית שינוי משמעותי אצל התנהגות של חיה כתוצאה מהתקשורת איתה? כן, יש למשל אדם שהיה לו כלב מאוד מאוד תוקפן. אדם תוקפן, הוא החליט שכל הבית שלו, שמי שנכנס הביתה זה, הוא לא מוכן לקבל אותו, הוא היה נושך. אה, בדרך כלל דברים כאלה מראים לנו גם, אחרי דיבור איתו הבנו שבדרך כלל התכונות אופי האלה אוקיי, החיות משקפות אותנו, אוקיי? זה השתקפות, זה כמו מראה שלנו. אם יש תכונות מסוימות יש לאותו כלב, למשל השתלטנות וכל הזה ותקיפות וזה, ברוב המקרים אנחנו נראה את זה אצל הבעלים, או שהוא יבוא להגיד לנו שאולי לפתח את המקום הזה אצלו. אבל כן, אותו כלב שטיפלנו בו, אחר כך הוא לא רצה להפסיד את המקום שלו כמובן, ואחרי שדיברנו איתו ואמרתי, כאילו דיברתי איתו, דיברנו, ואז הוא אמר, הוא לא רצה להפסיד את המקום שלו, אז הוא היה חייב גם להשתנות טיפונת, כן, הם לא משתנים 180, אוקיי, דיברנו, זה מין תהליך כזה. אבל מה שמאוד חשוב בתהליך הזה, שגם הבעלים שלו, שכשהוא רואה תכונות אופי והוא מבין שחיות משקפות אותנו, אז הוא מתקן אצלו משהו. כאילו אם הבעלים שתלטן, אולי בקטע של שתלטנות באו להעיר אצלו משהו, ואז כשהוא מתקן אצלו, הכלב מתוקן, הכלב משתנה. גם הכלב לא ירצה להפסיד את המקום שלו. איך אפשר להיעזר כאילו בתקשורת שלנו עם בעלי חיים? למשל, הייתה חתולה שהבעלים שלה, יש לי אין סוף זה, הבעלים של אותה חתולה, היא אמרה לי,
אני רוצה להביא עוד חתולה הביתה, כי החתולה שלנו היא מאוד זקנה כבר, וצריך מישהו שיבוא לזה, אבל זה גרם לה לזה שהיא הייתה צריכה לעזוב עבודה שלה, להיות עם גור אחר בבית, או כאילו 24 שעות מישהו צריך להיות עם הגור, לשנות מערך של העבודה, לשנות את העבודה עם הבעל כדי לתזמן את הזה. ואמרתי לה, בעצם, מי אמר לך שהחתול הזה זקוק בואי נשאל אותו. בואי נשאל אם באמת זקוקה לחברה או זה. ושאלנו, והחתול שהיה שם אמר שממש הוא לא רוצה, ממש הוא לא רוצה אף אחד בטריטוריה שלו, שזה טריוויאלי, אבל האישה כאילו הפכה עולמות כדי להיות נחמדה, אבל הוא לא רצה את זה. ו... ובעצם בשיחה נפתרה הבעיה שהיא יצרה לעצמה סתם, סתם, איך אני אעשה, וכאילו כל עכשיו, יש דברים אחרים שלמשל טיפול בבעלי חיים זה גם שיקוף בהרבה מקרים, ולמשל הייתה חתולה עם בעיית עור רצינית מאוד, שהבעלים שלה, שהיא גם מטפלת בבעלי חיים, לא מצאה פתרון. היא לא ראתה, כי כשאנחנו קרובים למשהו אנחנו לא רואים. זה כמו שאני, רופא לא יטפל בבן שלו, ייקח מישהו אחר. ואז היא לקחה אותו ומלא תרופות ומלא משחות וככה, ולא עזר ולא עזר ולא עזר, ואז נכנסתי לשיחה איתו, והבנתי שהוא רצה להראות לבעלים שלו שיש לה בעיה, שתתייחס לבעיה שלה יש, כי גם לה היה משהו בראש והיא לא התייחסה לזה. בקרקפת, משהו עם האור, השיער נשר לה, אבל הבעלים לא שם לב. היא כל תשומת הלב שלה לחיה, שהחיה תהיה זה, וטיפול בסטרואידים, ולא, הם באו פשוט להראות לנו. אז יש המון השתקפויות כאלה. ואני יכולה עוד סיפור עם, שהוא קצת שונה עם כלב, שהסיפור עם הכלב הוא בעצם היה ככה, היה כלב אחד אצל זוג, תקופה קצרה אחרי זה הם הביאו עוד כלבה שלא רצו הבעלים שלה לא רצו אותה, היא הייתה אחות של הכלב הזה. אוקיי, הביאו אותה הביתה, הם חיו יחד. עם הזמן הכלב שהיה לפני הכלבה פיתח בעיית עור חריפה ביותר. חריפה. גם כן, הווטרינרים וכל הטיפול שזה ומשחות וככה, ואז אנחנו נכנסים, ואז כל הבעיה הייתה, או עיקר הבעיה הייתה, דבר ראשון, הוא רצה זמן איכות עם הבעלים. הוא רצה שהבעלים ייקח אותו בנפרד, שיהיה איתו לבד, שיקח אותו כאילו זמן איכות עם הבעלים, זה מה שהוא היה צריך. ואחר כך חלק מהטיפול היה זה להפריד אותם באוכל שלהם, להפריד אותם אפילו תקופה קצרה, לקחת כל אחד בנפרד לטיול, להפריד אזורים בבית אולי שכל אחד שהוא ירגיש את העצמאות שלו, שהיא פשוט הגיעה והשתלטה לו על המקום, היא גם אופי אחר, היא הייתה מאוד דינמית וזה, והוא יותר קוזי כזה, תני לו כל היום להיקרבל, היא תפסה לו את המרחב שלו, ולא היה לו איך להגיד את זה. עכשיו אנחנו הולכים לווטרינר, וטרינר לא תמיד יעלה על כזה דבר. זה דברים שלנו, של הלב, שמתחברים ללב, ואם אנחנו נבין שבעלי חיים הם קוראים אותנו, ורואים אותנו הרבה יותר טוב, מאשר אנחנו את עצמנו. הם עוד לפני שאנחנו נבין מה אנחנו רוצים, הם יודעים את זה כבר. כי הראייה שלהם היא מאוד רחבה, שלא לדבר על חתולים,
שהם גם מנקים אנרגטית אזורים שהם מגיעים. חתול זה כל טיפולי זה עם קצת הגר... ספציפי. איך? מה הם עושים? להעמיק על זה קצת, איך, כאילו, איך הם עושים את זה? את מה? איך הם מנקים אנרגיות, חתולים. חתולים הם מאוד רוחניים. חתול הוא יותר רוחני מכלב. כן, יש כאילו, זה ממש שני דברים. הכלב הוא גם יש לו, הוא גם רואה דברים, אבל לא ברמה שהחתול רואה. ולכן חתולים גם מתארים אזורים. הם רואים, אני מניחה שאתה מכיר את זה גם, כן, אני לפעמים עשיתי מדיטציה עם חתול ויש לו אחלה אנטנה. נכון, כן, נכון, ממש ככה, כן, אני רואה, וזה ריפוי, למשל אם חתול יישב על מישהו שהוא חולה, הוא יודע בדיוק על איזה אזור לשבת. ועל כן. ידי, על ידי הישיבה והגרגור יש תדר שמשדרים שעוזר למקום הכואב. זה ניסיתי על בשרי. וגם על אחותי שעשתה את זה. כן. טוב, יש עוד משהו יש לנו עוד 3 דקות, אם יש עוד משהו שתרצה אה, כן, להוסיף. שכל מדריך רוחני או חיה הוא מופיע בזמן המדויק. הם מגיעים בזמן המדויק. מה שאנחנו צריכים זה פשוט לפתוח עיניים, להיות קשובים לסביבה שלנו. כי כל הזמן היקום משדר לנו. פתאום אתה תראה נוצה למשל שבדרך שאתה הולך כי היקום מדבר, אתה תסתכל על מספרים כי היקום מדבר, יש מספרים שנקראים מספרי מדריכים, אבל הייתי רוצה לקרוא משהו קטן על חיה וסוס, על שיקוף בעצם, מה שהסוס שיקף. מה זה חתימה נשמתית בעצם? זה חתימה נשמתית שהם באו להראות לנו דברים שנסגרו בעצם בעולמות לפני שהגענו אנחנו והם לפה, זה כבר נחתם. אז יש את העניין של חתימה. אבל אני רוצה לקרוא משהו קטן, זה חתימה נשמתית בין אדם לסוס. Mhm. אז הוא אומר, אני אבוא אליך בגוף של סוס, לא מאולף, לא מהונדס, אלא פראי, בועט, עיקש, כמו, כמו חלום שניסית לקבור. אז הוא אומר, תאהבי אותי, אך תתעצבני, תנסי לאלף ואני אסרב, תבני גדר ואני אמצא את הפרצה, כי לא באתי ללכת בקצב שלך. אלא ללמד אותך להיזכר בקצב שלך. בכל פעם שתכעסי עליי, תביני כמה כעס את נושאת על החופש שבך. אני לא פה בשביל שתרכבו עליי, אני כאן כדי שתזכרי לרכב על גלי הנשמה שלך בלי עוקף, בלי מושכות ובלי תנאים. מרדנות היא לא נגדך, היא עבורך, כדי שתעיזי לשאול. איפה בכלובי אני בועטת, ואיפה שכחתי שאני נולדת לרוץ. כן. זה בעיקרון על חיות הטוטם היה לי טלפון. זה משתלב אצלי, כן. אני גם כן, מטפלת אוקיי. יש לנו עוד חצי דקה, אז בואי תגידי מילים אחרונות ונסיים. שהכל אחד, הכל אחד, אנחנו אחד, אנחנו עם החיות אחד, ועם הצמחים אחד, ועם האנשים שמולנו זה אחד, כי הם באים ללמד או לשקף לנו דברים. אז פשוט לפתוח את העיניים ולנשום את היקום הזה, כי הוא מדבר כל הזמן. טוב. תודה רבה, רוזי. אור שמש. באהבה, כן, באהבה רבה. תודה. בינתיים.